שלום לכל הצופים, היום אנחנו נלמד איך שותלים שיח איגלו גרדן. אז דבר ראשון, אנחנו נזיז את השיח הצידה. ומכיוון שהקרקע מחופה בטוף, אנחנו נכין את השטח לשתילה. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נפלס את הטוף. אוקיי? זה קוטר של בערך 20 סנטימטר, עד שנגיע לבד הפלריג. אוקיי? ליוטה השחורה הזאת שנמצאת בדרך כלל מתחת לטוף. לאחר מכן עם מספריים אנחנו נחתוך את בד הפלריג כדי להגיע אל האדמה. ועכשיו אנחנו נוסיף אדמה, אוקיי, ככה שהיא תגיע לגובה הטוף, ואפילו קצת יותר. הנה, ככה. רואים? קצת יותר גבוה מהטוף. כדי שכשנשים את האיגלו גרדן, אז באמת תיווצר השקה מלאה. ועכשיו, מה שנותר לנו לעשות, זה לשלוף את היריעה הלבנה הזאת שבתחתית השיח, כדי לפתוח פתח עבור השורשים. אנחנו צריכים למקם טפטפת באזור ההשקה, שזו אגב טפטפת חשובה מאוד, כי היא זו שמבטיחה לנו שבאמת מגיעים מים לאדמה, ופשוט משיקים את השיח. קצת מסובבים, מוודאים שבאמת נוצרה השקה לאדמה. והדבר האחרון, מוסיפים טפטפת מלמעלה, שתשלים לנו את ההשקיה, והנה שתלנו שיח איגלו גרדן. אגב, חשוב לי לציין שעד שבועיים מיום ההשקה הצמח כבר משריש. למרות שהוא ישריש, אם זה אחרי חודש, אחרי חצי שנה או אפילו שנה, אנחנו תמיד יכולים לעקור את השיח בקלות ולהעביר אותו למקום אחר. הוא תמיד ישריש מחדש, הוא אף פעם לא יקבל נזק או טראומה, יש לו את בית השורשים העיקרי מוגן ושלם. וככה נוכל לעצב את הגינה תמיד מחדש, שאנחנו רוצים. אז להתראות בינתיים.